עכשיו הכרנו הגדרות שונות לידיעות כזב, וגם סוגים שונים של ידיעות כזב, מפרודיה שיצאה משליטה ועד שקרים שהם מופצים בזדון. עכשיו הזמן להכיר את מי שנלחם בהן בפועל. שלום לדוקטור ארז גרטי, ראש תחום תקשורת המדע במכון דוידסון, הזרוע החינוכית של מכון ויצמן למדע. ארז, כן. ברוך הבא לאולפן, תודה שבאת. תודה רבה. ואני חייבת לשאול אותך, אני יודעת שאתה מקדיש ימים כלילות להילחם בפייק ניוז, ולמה? למה להשקיע כל כך הרבה אנרגיות באיזה שטויות שאנשים מעבירים אחד לשני בוואטסאפ? כי לשטויות האלה יש השלכות. זאת אומרת, אנשים בסופו של דבר צורכים מידע ומקבלים החלטות על בסיסו. ואם המידע הזה הוא לא נכון, אז גם ההחלטות שהם יקבלו יהיו לא טובות. אנשים גם לוקחים את המידע הזה ומעבירים אותו, משתפים אותו עם החברים שלהם, עם המשפחה שלהם, מעבירים אותו הלאה, ועוד אנשים מקבלים החלטות לא טובות על בסיס המידע הלא נכון. וכשיש לנו הרבה אנשים שמקבלים החלטות לא טובות על דברים כמו בריאות שלהם למשל, זה דבר שיכול להיות מסוכן. דבר נוסף, זה גם בטווח הארוך יותר מערער את האמון של אנשים במידע באופן כללי. זאת אומרת, זה כבר לא משנה אם המידע נכון או לא נכון, אז אנשים מתייחסים לזה בהתאם, וזה דבר שיכול להיות הרסני לחברה שלנו. איך אתה מבדיל אבל בין ויכוח לגיטימי, חוסר הסכמה נגיד בין אנשים, ובין פייק, בין כזב? זאת אומרת, אולי אתה סותם פיות כאן לדעות לגיטימיות. אז אני שם את מבטחי במדע, אני מסתכל על הראיות, האם הטיעונים שמועלים יש להם איזשהו בסיס ראייתי מדעי, או אפילו משהו שקרוב לזה, או שלא. ואם נגיד מישהו טוען בלהט שסתם אני זורק חיסונים גורמים לאוטיזם, אני יודע שיש בסיס ראייתי שאומר שזה לא נכון, אז מבחינתי זה פייק ובזה אני נלחם. ואיך אתה בעצם מציע להילחם בזה? איזה אופציות יש בפנינו? אז מה שאת עושה, מה שאני עושה, הנגשת מדע, לקחת את המדע, להנגיש אותו, להסביר מהן הראיות, מהן הכשלים שנובעים במידע הכוזב שמופץ. אני גם משתדל לעשות בהם סימנים, ושאנשים ילמדו לזהות איזה מידע הוא נכון ואיזה מידע הוא חשוד. זאת אומרת, להגיד שמשהו נכון או לא נכון זה אולי קשה במבט ראשון, אבל יש כל מיני תמרורי אזהרה שאפשר די בקלות לראות ולסמן לעצמנו שאת זה צריך לבדוק. והדבר הכי חשוב, אם אתם לא בטוחים שזה נכון, אל תפיצו את זה, לא יקרה שום דבר רע אם המידע לא יעבור הלאה. אם תהיה הודעת וואטסאפ אחת פחות נכון. בעולם. אז תן לי תמרורי האזהרה האלה, למה אני צריכה לשים לב? אז קודם כל לשים לב, אם יש איזשהם עצות שהן פרקטיות, שאומרים עשה או אל תעשה, תיקח את החיסון, אל תיקח את החיסון, נגיד אתה חולה אז תטפל בעצמך בעזרת כוסברה וקורקום או לא יודע מה, עצות שהן פרקטיות, זה תמרור אזהרה, זה משהו גם נורא קל לבדוק, בודקים אם יש לזה איזשהו תיעוד במקור מדעי רפואי מוסמך או שלא, ואם זה משהו שהוא באמת מתוקף ויש לו באמת תיעוד, אז זה משהו שכל רופא ידע וימליץ עליו למטופלים שלו. אם זה עובר רק בהודעות וואטסאפ, הייתי לוקח את זה בערבון מוגבל. דבר נוסף זה קונספירציות, אם מזהירים אותנו מאיזשהו משהו אלמוני שמנסה לפגוע בנו, איזה גוף בינלאומי או ממשלה שמנסה ככה מאחורי הקלעים לפגוע בנו, וכל זה עובר רק בוואטסאפ, ואין לזה שום תיעוד ושום זכר בשום מקום אחר, זה גם תמרור אזהרה, כי אי אפשר באמת לשמור היום סודות, ואם צריך שהרבה אנשים ידעו על משהו וישתקו, אבל איכשהו זה דולף עובר רק בוואטסאפ, זה גם משהו שהייתי לוקח בערבון מוגבל, ובאופן כללי, אם יש פנייה לרגש, מנסים להפחיד אותי, או מנסים להניע אותי לעשות משהו, זה גם תמרור אזהרה. למה מנסים להניע אותי לעשות את הדבר הזה, או לא לעשות את הדבר הזה? אני לא אומר שזה לא נכון, אבל צריך לבדוק, בטח שלפני שמעבירים הלאה. אז בעצם עד עכשיו דיברת על דברים שאני כאדם פרטי יכולה לעשות. מה אנחנו כחברה יכולים לעשות? אז בתור חברה יש כמה מישורים שאפשר לפעול בהם. מישור אחד זה המישור של השקיפות, שהמידע יהיה זמין, שהוא יהיה נגיש, שכל אדם יוכל לגשת אל המידע בלי להפוך ולשלוח שאילתות לכל מיני מקומות. זה משהו שמשרדי ממשלה בדרך כלל לא מצטיינים בו כל כך, אבל אנחנו יכולים לראות במדינות אחרות. אני חושב שהדוגמה הכי טובה זה דוגמה שהייתה במשבר הקורונה, כשאישרו את החיסונים הראשונים, אז חברות התרופות הגישו את התיק שלהם בין 100 עמודים עם כל המחקרים וכל הראיות וכל הפרוטוקולים, הגישו ל-FDA, ומה ש-FDA עשה, לקח וחשף את זה לציבור. כל בן אדם יכול היה להיכנס, אני מניח שעד היום אפשר למצוא את זה באינטרנט, להוריד את ה-PDF, לקרוא את זה בעצמו, או לראות מה אנשים מנתחים את זה. משהו כמו 3-4 ימים אחר כך היה שימוע ב-FDA, 17 מומחים, זה שודר ביוטיוב, 8 שעות של דיון,
לא משמים, מרתק, אבל ארוך מאוד, שכל העולם יכול היה לצפות בו, כל אחד יכול לצפות בו גם אחר כך, וזאת שקיפות. זאת אומרת, לראות באמת איך מתקבלות ההחלטות, על בסיס איזה נתונים הן מתקבלות, ולא לחכות 30 שנה שזה ייחשף. שזה ייחשף מהארכיונים. אז אפשרות שנייה, זה באמת דברים שהממשל יכול לעשות, לשמור על שקיפות. ראיתי בתקופה האחרונה שיש הרבה פעילות ברשתות החברתיות מצד הפלטפורמות עצמן, שהן מנסות לעצור בעצמן, באמצעים טכנולוגיים או אחרים, פייק ניוז. מה דעתך על זה? אז זהו, אז פייסבוק וגוגל וארגונים כאלה מנסים לעצור את הפייק ניוז, אבל אצלם יש איזושהי בעיה מובנית, שמצד אחד הם עדיין צריכים לשמר איזשהו טראפיק, בשביל לייצר את ההכנסות שלהם, מצד שני הם מן הסתם לא רוצים לפגוע בבריאות הציבור, שזה גם יפגע בהם בטווח הרחוק. אם אתה הורג לעצמך את המשתמשים למשל. נכון, אז כן, הם כן חוסמים קבוצות וכן חוסמים פרופילים שונים, ואולי גוגל מורידים קצת את הטראפיק לאתרים מסוימים, אבל זה מעט מדי ולאט מדי, ולוקח הרבה מאוד זמן מהרגע שהמידע עולה ועד הרגע שהוא יורד או שהטראפיק אליו מוחלש, וברגע שיורדת קבוצה אחת, כבר באותו יום עולה קבוצה שנייה, ואם לא שם אז בטלגרם, ואם לא בטלגרם אז באלף ואחד מקומות אחרים. אי אפשר באמת לעצור את המידע על ידי כיבוי של קבוצות ופרופילים. אז אתה אומר, אם אמצעים טכנולוגיים הם איטיים מדי, אז בוודאי אמצעים טכנולוגיים שיש, נכון, לרגעים אלה שאנחנו מדברים, יכול להיות שבעוד 5 שנים תהיה בינה מלאכותית שתדע לזהות ולעצור את זה בזמן, אבל נכון לעכשיו אין. כן. אז בעצם אתה שם את מבטחך בשני גורמים, באלף בחינוך של נכון. אנשים, ובית בעבודה מהסוג שדוידסון אונליין עושים, שזה לעשות איזשהו fact checking, נכון? נכון, אז מה שאנחנו עושים במכון דוידסון, קודם כל, אנחנו מפרסמים תוכן מדעי על בסיס שוטף, כל המחקרים שנראה לנו שיעניינו את הציבור, או שחשוב לנו שהציבור ייחשף אליהם. בנוסף, אנחנו מתייחסים גם לדברים שמהדהדים אלינו מהרשתות החברתיות, מהתקשורת, מכל מיני מידעים שמסתובבים, ואנחנו מתקפים אותם. אם זה נכון או לא נכון, ברוב המקרים זה לא נכון לצערי, אבל אנחנו כן מנסים להתחקות אחר המקור בשביל שיהיה איזשהו היגיון, להסביר מה זה השמועה הזאת, מאיפה היא הגיעה, למה היא נכונה או לא נכונה, איך אנחנו יכולים לדעת אם זה נכון או לא נכון, בשביל שבשמועה הבאה כבר אנשים ישתמשו בכלים האלה ויפריחו בעצמם. אני חייבת להגיד לך שאני כאדם פרטי מאוד מתלבטת בנוגע למה שאתה העלית עכשיו, של איך לדעת אם שמועה היא נכונה או לא נכונה. אני חושבת שהרבה מהכללי אצבע שהנחו אותנו בעולם הישן, של לראות מי כתב את זה, לראות איפה זה פורסם, בעצם לא תקפים כשאנחנו מקבלים הודעות ממישהו. מישהו שכתב משהו וקיבלנו אותם ממישהו שאנחנו לא יודעים מי הוא. וירולוג אנונימי, או כן, או האמת אפילו יש צילומי מסך שמסתובבים, שהם פייקים גמורים, אגב, את זה דווקא נורא קל לבדוק, פשוט כותבים בגוגל את הכותרת ואז רואים אם זה קיים או לא, אבל כן, מאוד קל לזייף הודעות, מאוד קל לזייף חתימות, אז מי כתב את זה, אלא אם זה נמצא בתוך פלטפורמה שאנחנו מכירים, אז זה באמת לא רלוונטי. אבל צריך להסתכל על מה נכתב, באיזה טון זה נכתב, ואם יש ספק, לא יקרה שום דבר אם נמחק את ההודעה, והכלל אצבע שלי זה, אם זה חשוב, זה יגיע לכם שוב. אם זה חשוב, זה יגיע לכם שוב. אז תודה רבה לדוקטור ארז גרטי, ראש תחום תקשורת המדע במכון דוידסון, הזרוע החינוכית של מכון ויצמן למדע.